אנחנו עם הרמטכ"ל לשעבר ומועמד הליכוד משה בוגי יעלון. יעלון הצטרף לפני כחודשיים לחיים הפוליטיים. איך אתה מסכם עד עכשיו את החוויה שלך בליכוד? סך הכל קבלת פנים חמה. יצא לי לפגוש לא מעט מתפקדים תוך כדי מערכת הבחירות המוקדמות, וקבלתי בחום רב. סך הכל חוויה חיובית. מה באת בסופו של דבר שעוד בפוליטיקה? ההצטרפות שלך הייתה אחרי תקופה שעסקת לנו בחינוך ובמכוני מחקר? שירותי הצבאי, בעיקר 15 השנים האחרונות, שבהם הייתי קרוב לתהליך קבלת ההחלטות ועד אפילו השתתפתי בו, הביאו אותי להסתכלות מאוד מסוימת על המצב. ביטאתי את זה לאחר שחרורי בלא מעט מאמרים שפרסמתי ובספר שכתבתי. חשתי שאנחנו הולכים לכיוון לא נכון. ובעצם הגעתי למסקנה שיש צורך לשנות את האסטרטגיה, ואת זה צריכה לעשות הנהגה מדינית, ואת זה עושים מלמעלה. כשהבעיה העיקרית שלנו בשנים האחרונות היא לא היכולות הפיזיות, כי בזה ברוך השם מדינת ישראל התחזקה, ביטחונית, כלכלית, מדע, טכנולוגיה, בכל תחום, אלא יש לנו בעיה ברוח. רוח עיוויים שנובעת מאסטרטגיה לא נכונה, שיח פוליטי, תקשורתי, שקרי, שהוביל אותנו לשיח תבוסתני ביחס למי שחרד לגורלה של מדינה יהודית עצמאית, ורוח שמחרסמת באמונה, בדרך ובצדקתה, ומושפעת גם מחינוך או חוסר חינוך לזהות יהודית, מורשת ישראל, ערכים וכולי. ובעצם בזה עסקתי גם לטרם כניסתי לפוליטיקה, דרך מכוני לימודים אסטרטגיים וחינוך בנושאים של זהות יהודית, ועל זה אני רוצה להשפיע גם כפוליטיקאי. בתוך זה ההכרעה שלך להצטרף לתנועת הליכוד הייתה מבחינתך המשך טבעי או התלבטת? זה נראה לכאורה לא טבעי, כי גדלתי בקריית חיים של מפאי, חבר תנועת הנוער עובד וחבר קיבוץ, אבל את המהפך הפוליטי שלי עברתי כבר כראש אמ"ן, כשזיהיתי את אותו פער מדאיג שמדאיג אותי עד היום בין המציאות כפי שראיתי אותה כראש אמ"ן, האתגרים שאנחנו עומדים בפניהם, לבין השיח הפוליטי והתקשורתי השקריים עד כדי הונאה עצמית ביחס למה אפשר, מה אי אפשר, משא ומתן כזה, משא ומתן אחר, מה עם כוונות הצד השני. זה בער בי, לכן גם בחרתי לא ללכת לעסקים גם לאחר שחרורי, אלא לעסוק בזה עוד טרם כניסתי לחיים הפוליטיים. עכשיו, וברור לי שאם אני רוצה להשפיע, אז ההחלטות מתקבלות דרך הפוליטיקה ומי שמשתתף בתהליך קבלת ההחלטות, ולשם אני חותר להגיע. אתה עשית את המסע, כמו שאמרת, מקריית חיים, הנוער העובד ומפאי, עד תנועת הליכוד. האם אתה חושב שאתה ציוני אחר? תופס את מקומנו גם בצורה שונה? אני חושב שהמושגים ימין, שמאל למשל, הם לא רלוונטיים. זה או שאתה ציוני או שאתה פוסט או אנטי ציוני. ולצערי, תנועת העבודה, כשהשלטה את עצמה בשלום עכשיו, ונדרשת גם היום להיות מובילת מחנה שלום עכשיו, שהוא לא רלוונטי, המחנה הזה והרעיון הזה, למעשה נטשה את הציונות. זאת אומרת, אמנון רובינשטיין באחד מהרעיונות האחרונים שלו שאלו אותו, רגע, מה זה? אתה ימני? אתה יהודי ציוני? אבל לא, אני נשארתי במקום. המחנה שלי זז שמאלה. אני חושב שהשאלה אפילו של מפאי וחירות על הוויכוח ההיסטורי הישן לא רלוונטי בעת הזאת, כשהאתגרים היא האתגרים הם של מי שיהודי וציוני וחושב שצריך להיות בית לאומי יהודי, חייב לפעול מתוך שיתוף פעולה. ואני את המהפך הפוליטי שלי, דרך אגב, עברתי כבר ביותי ראש אמ"ן. הבחירות הקרובות לא תהיינה הראשונות שבהן אני מצביע לתנועת הליכוד. השאלה כן להצטרף או לא להצטרף לא הייתה אם לתנועת הליכוד או לתנועה אחרת. לי היה ברור שאם אני מקבל החלטה להיכנס לחיים הפוליטיים, זה במסגרת תנועת הליכוד, גם על רקע השיחות שהיו לי בשנתיים האחרונות עם יושב ראש התנועה בנימין נתניהו וזיהוי השקפות הדומות. הדילמה הייתה אם להיכנס לפוליטיקה או לא. החלטתי להיכנס לפוליטיקה כי שם אני מבין שצריך להשפיע ואפשר להשפיע.
אתה מדבר הרבה מאוד על שינוי הרוח וחינוך, ועל כך שהרוח היא בסופו של דבר הבעיה המרכזית שלנו, אבל איך אתה חושב שצריכים לשנות את ההתנהלות הטקטית שלנו מול הפלסטינאים, גם ברצועת עזה וגם ביהודה ושומרון? שאלה של שינוי רוח היא שאלה קודם כל של מנהיגות, שיודעת שצריך להוביל לדרך אחרת, רותמת את העם למימוש חזון, למימוש מטרות, זה מלמעלה, ושאלה של חינוך מלמטה. בשאלות הספציפיות למיניהן, למשל, אני חושב שצריך לעצור את שיח הנסיגות מול הפלסטינאים. אני לא אומר להפסיק את המסע ומתן, אני לא מדבר על קיבעון, שום פנים ואופן לא. אני מצד אחד לא רוצה לשלוט בפלסטינים, מצד שני, אין מה לדבר על נסיגות כדי לא לשלוט בפלסטינאים. ולמעשה, יש היום לפלסטינים את חמאסטן ברצועת עזה, שהיא גם ישות עוינת, שצריך לטפל בה בדרך אחרת, מהדרך שהממשלה הזו מטפלת. ביהודה ושומרון יש להם אוטונומיה, צריך לבסס אותה. אוטונומיה בג'נין, בשכם, בשטחי A, בשטחי B. הבעיה שם היא לא אנחנו, הבעיה היא האם הם רוצים בכלל לבסס איזושהי ישות שהיא תהיה ברמה של אוטונומיה, שבה הם מוכיחים שהם מסוגלים לשלוט בעצמם. שזה לא צריך לדון על ירושלים ולא על גבולות ולא על פירוק התנחלויות. זה לא העניין. להפך, הדיון הזה רק מדרבן את הקיצוניות אצלם. זה מה שלמדתי בשנים האחרונות. ולכן צריך לנתב את המסע ומתן ואת השיח למקום אחר, שבו גם אצלם השלום ייבנה מלמטה. חייבים לעבור רפורמה חינוכית, רפורמה כלכלית, רפורמה פוליטית, רפורמה בתחום החוק והסדר ובתחום הביטחון. שזה לא צריך, אין צורך לדבר על שטחים, כן, או נסיגות ישראליות, אלא להפך. צריך לעצור ולמקד אותם בכיוון הזה, כי כל דיבור על נסיגה נוספת, אפילו עלת רעיונות של נסיגות נוספות, רק מעודד את הקיצוניות אצלם בדמותו של פתח תנזים או בדמותו של חמאס. וזה חייבים לעצור. תודה רבה לך.